שלום לכולם, שם הריקוד השנה אינשאללה, שרה עופרה חזה, 20 שנה ללכתה, אני מחזיר את הריקוד הזה, הריקוד הזה הוא לפני הרבה שנים. מתחילים ברגל ימין על קו מעגל, פנים לכיוון ההתקדמות, אחת לפנים, אחת לאחור, צ'ה צ'ה צ'ה, סיכול, פתח סכל סיבוב שלם, 1, 2, 3, 4, חוזרים בשמאל נגד כיוון ההתקדמות, שלושה צעדים בשמאל, לפנים ולאחור וכתף ימין למרכז, פנימה בימין שהייה, החוצה בשמאל שהייה. בדיוק אותו דבר, עושים את החלק הראשון פנימה, אחת לפנים, אחת לאחור, צ'ה צ'ה צ'ה, סיכול, פתח סכל סיבוב שלם, 1, 2, 3 וסיכול. יוצאים החוצה בשמאל, שלושה צעדים גב למרכז, לפנים ולאחור במקום, ידיים מצד לצד, משקל סיבוב 3-4, ואנחנו מוכנים לחלק השני פנים למרכז, נכנסים פנימה שלושה צעדים, ימין 2-3, כתף שמאל למרכז, לאחור שלושה צעדים, מצד לצד, משקל סיבוב, 3/4 סיבוב, אותו דבר יוצאים החוצה, בימין שלושה, לאחור בשמאל שלושה, משקל בימין, משקל בשמאל, משקל סיבוב, 3-4, חזרנו למרכז. ממשיכים. צידה לאחור, צידה לפנים שהייה, לאחור 2-3. מצד לצד, עם כף, משקל סיבוב, 3-4. אותו דבר שמאלה. צידה לאחור, צידה לפנים שהייה, לאחור 2-3, ושוב ידיים, משקל סיבוב, 1, 2, 3, 4. פזמון, צ'ה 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 בימין, צ'ה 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 בשמאל, לפנים ולאחור וסיבוב ימינה, 1, 2, 3, סגירה, צ'ה צ'ה בשמאל לאחור, צ'ה צ'ה בימין לאחור, לפנים ולאחור ושמאלה, סיבוב שלם שהייה, סיבוב שלם שהייה, ואז נכנסים פנימה, חזרה, את כל הפזמון עושים שוב. מסיימים את הריקוד בכניסה למרכז, עם הציפורים לשלום, פנימה בימין 3, לאחור בשמאל 3, יורדים ועושים עם היונים של השלום. תודה רבה.